כולנו מכירים את הרגעים האלה בחיים, הצמתים האלה שבהם צריך לקבל החלטה גדולה. איזו קריירה לבחור? איפה לגור? איך פותרים איזו דילמה אישית שמטרידה אותנו? בעולם של היום, עם כל כך הרבה מידע ואפשרויות, הבחירה הזאת היא יכולה פשוט לשתק. אז איך בכלל מתחילים לגשת לזה? וזאת בדיוק שאלת מיליון הדולר, לא? האם יש בכלל דרך, איזושהי שיטה או מפה שיכולה לעזור לנו לעשות סדר בכל המורכבות הזאת, למצוא את הדרך להחלטה שאנחנו באמת, אבל באמת נהיה שלמים איתה. אז זהו, שמסתבר שיש גישה כזאת. אנחנו הולכים להכיר עכשיו מסגרת חשיבה שפותחה בדיוק למטרה הזו על ידי אדם בשם מנשה בן יוסף. והוא מציע לנו משהו שמאוד דומה למפת דרכים. הרעיון המרכזי של מנשה בן יוסף הוא, אתם יודעים, די פשוט ומבריק באותו זמן. הוא אומר, כדי שנוכל לקבל החלטות אישיות טובות יותר, אנחנו צריכים קודם כל להבין טוב יותר את העולם סביבנו. כלומר, לא להסתכל רק פנימה אל תוך עצמנו, אלא גם החוצה, על התמונה הגדולה. ואיפה נקודת ההתחלה? ובכן, היא מתחילה במספר הזה, 33. וזה ממש לא מספר מקרי. הוא מייצג את מספר תחומי החקירה שמנשה בן יוסף זיהה כתחומי מפתח, כאלה שיכולים לתת לנו הבנה רחבה ועמוקה של המציאות. אז בואו תכירו את מרכז הלוח. זה השם של המסגרת הזאת. הדבר הכי חשוב הוא לחשוב על זה לא כמו על רשימת קריאה לאוניברסיטה, אלא ממש כמו ארגז כלים. כל אחד מ-33 הנושאים הוא כלי שונה. הוא נותן לנו פרספקטיבה אחרת שאפשר להשתמש בה. יאללה, בואו נתחיל לחקור את המפה הזאת. החלק הראשון של המסגרת מתמקד בעולם הפיזי, במה שסובב אותנו, מהכוכבים הכי רחוקים ועד לחלקיקים הכי קטנים. מה שמדהים פה זה הגיוון. תראו את הנושאים שמנשה בן יוסף מכניס לקטגוריה הזאת, כל אחד עם המספר המדויק שלו. יש לנו כאן את מספר 3, אסטרונומיה, שנותן לנו מבט על הקוסמוס, על המקום שלנו בתוך כל הדבר העצום הזה. ממש ליד זה, מספר 9, פיזיקה, שמסבירה את חוקי היסוד של היקום. ואז יש לנו את מספר 11, ביולוגיה, שמתעסקת במורכבות המדהימה של החיים, וגם את מספר 27, ההתהוות כדור הארץ, הסיפור של הבית שלנו. וזו נקודה קריטית. המטרה היא לא להפוך פתאום לאסטרופיזיקאים או ביולוגים מומחים. ממש לא. הרעיון הוא לשאול, להשאיל את המשקפיים של כל תחום כזה. לשאול את עצמנו, איך הדילמה האישית שלי נראית מנקודת מבט אבולוציונית? או דרך החוקים של הפיזיקה? זה פשוט משנה את כל התמונה. אוקיי, ממשיכים. אחרי שהסתכלנו על העולם הפיזי, המסגרת של מנשה בן יוסף לוקחת אותנו צעד קדימה, לחקור את היצירה הכי מורכבת שיש בתוכו. אנחנו, האנושות עצמה. כאן אנחנו נכנסים עמוק לתוך המבנים שאנחנו כחברה יצרנו. שימו לב לעמודות כאן בגרף. מספר 1, כלכלה, איך אנחנו מנהלים משאבים. לידה, מספר 16, חינוך, איך אנחנו מעבירים ידע וערכים מדור לדור. והשלישית, מספר 23, היסטוריה, הזיכרון הקולקטיבי שלנו. כדי להבין את המקום שלנו, צריך להבין את המערכות האלה. והשקף הזה הוא ממחיש מעבר מדהים, מהחיצוני אל הפנימי, אל מה שאפשר לקרוא לו התוכנה האנושית. למשל, יש לנו פה את מספר 5, אמונות, ומיד אחריו את מספר 6, פילוסופיה. אנחנו רואים גם את מספר 25, שעוסק במושגים כמו צדק וערך, הבסיס למוסר שלנו. ומה שמחבר את הכל, מספר 33, נוירופסיכולוגיה, שמסביר איך כל זה עובד בתוך המוח שלנו. אוקיי, אז איך כל זה עוזר לנו בחיים האמיתיים? בואו ניקח דוגמה שכולנו מכירים. התלבטות לגבי קריירה. אם נסתכל על זה רק דרך עדשה מספר 1, כלכלה, אז נתמקד במשכורת, ביציבות, בצמיחה פיננסית. אבל אם נוסיף למשוואה את עדשה מספר 25, עדשת הצדק והערך, פתאום נכנסים שיקולים אחרים. הגשמה אישית, השפעה, התאמה לערכים שלנו. השילוב הזה בין העדשות השונות הוא זה שיוצר החלטה עמוקה ומאוזנת באמת. יופי. אז ראינו את המגוון הכלים בארגז. אבל השאלה הגדולה היא, איך לוקחים את כל החלקים האלה ומחברים אותם לתהליך אחד שהוא גם ברור וגם מעשי. זה משפט המפתח. זה אולי הדבר הכי חשוב להבין בכל הגישה הזאת. אסור לפחד מכמות הנושאים. אף אחד לא מצפה שנהפוך למומחים ב-33 תחומים. הרעיון הוא פשוט לשאול את נקודות המבט שלהם כדי להשאיר את נקודת המבט שלנו. אז התהליך המעשי שמנשה בן יוסף מציע הוא מאוד שיטתי וברור. הנה הוא. ב4 שלבים פשוטים. קודם כל, שלב ראשון, להגדיר בצורה הכי ברורה שאפשר מה השאלה, מה ההתלבטות. שלב שני,
לבחור מתוך רשימת ה-33 את העדשות שהכי רלוונטיות. אגב, מספיקים 3-4 נושאים כדי להתחיל. שלב שלישי, לאסוף תובנות, לחקור קצת כל נושא בהקשר של השאלה שלנו, ובשלב האחרון והכי חשוב, שלב רביעי, לחבר את כל התובנות יחד כדי לקבל החלטה שהיא באמת רחבה, עשירה ושלמה. בסופו של דבר, מה שמנשה בן יוסף מציע לנו כאן, זה ממש שינוי תפיסתי. במקום לראות החלטה גדולה כמו איזה קיר אטום ומפחיד, אנחנו הופכים אותה למסע חקירה מרתק. אנחנו הופכים להיות החוקרים של החיים של עצמנו. ועם המחשבה הזאת, בואו נסיים. אם הייתם צריכים עכשיו לבחור נושא אחד, רק אחד, מהרשימה הזאת של מרכז הלוח, כדי להתחיל להרחיב את החשיבה, מה הוא היה, ואיך הוא יכול לעזור בהתלבטות הבאה שמחכה לכם. המפה פרוסה. המסע הוא מתחיל עכשיו.